קהל נכבד, אני נשבע, יצא עכשיו עונה 4. חבר'ה, עונה 4 חזרה אלינו אחרי 7 שנים. אני עומד לשחק בשוב. אתם לא מבינים כמה אני מתרגש, כמה חיכיתי שהעונה הזאת תחזור. לא הייתה ולא תהיה עונה יותר טובה מעונה 4. לא תקום עונה יותר טובה מעונה 4. את העונה השנייה ששיחקתי בה, שיחקתי קצת בעונה 3, אבל הזיכרונות הכי טובים שלי מהעונה הזאת. אומייגאד, היא מלא, היא כמובן יש רק מקום אחד שעולה לי לראש. אני לא מאמין, בלי כל העצים, בלי כלום, פשוט כמו פעם. מלא, סוף סוף, כמה זמן. אני זוכר שחבר אמר לי, אל תנחת פה, זה מסוכן, אל תנחת פה. הנה המטאור, אל תנחת פה, יש פה מיליון איש. וואו, היא מלא. וואו. לא תהרוג אותי. היום זה היום שלי. לא, איזה באסה. חבר שלי צדק, דסטי ריבו זאת עיר מאוד מסוכנת. טוב, משחק שני. משחק קודם מתתי מהר, הרגתי מישהו, נחתתי בדסטי, ואני רוצה לנסות רגע עם את האבנים האלה. האבנים הידועות, מי שלא מכיר, האבנים האלה זה האבנים שאתה לוקח ואתה פשוט קופץ. משהו נחמד, חמוד, אז זה היה נחשב משהו מאוד מאוד מיוחד בתקופה היפה הזאת שהייתה לפני 7 שנים, שכולנו היינו חוזרים הביתה ופשוט משחקים פורטנייט, לא עושים עוד דבר אחר. עד שאמא הייתה אומרת להפסיק, אבל כל יום שעה אחת, ושעה אחת שפשוט הייתה כל שעה נדירה. מסוק כזה, ויש למה? למה בדסטי? בוא ניקח אותה, והנה אבנים, הנה האבן. ותראו, אני מת. לא. רגע. איזה יופי, כמה זמן. ופעם, איזה יופי. 89 כדורים. איזה סידרת. תן לי אבן. תראה. לא! איך הוא עבר? הוא עבר לי דרך הבניות. טוב חבר'ה, הפעם אחד בריסקי. אני יודע שלא ניצחתי את דסטי, שזאת העיר שחיכיתי לה שתחזור, אבל אני יודע שאתם רוצים שאני נחת גם פה כנראה. זאת גם עיר יפה, כאילו, זאת לא כל כך עיר כמו שאתם רואים, אבל גם שם אני רואה. רגע, מה? נפל שם מטאור. יש שם מטאור מטאור של עונה 3 שנפל. תקשיבו שזאת העונה הכי טובה שיצאה מאז ומעולם. באמת, יותר טובה מכל עונה שהייתה. אני לא זוכר כיף גדול יותר מהעונה הזאת. היו עוד עונות אדירות, היה לנו את עונה 5 ו-6 שהיו אחרי זה, היה לנו את עונה 12 של מידס, 14 של איירון מן ודום, אבל זאת באמת העונה הכי פשוטה והכי טובה. מה? אנטי גרייפל? מה אני אעשה עם הדבר הזה? דאבל פעם.
דאבל פעם בעונה הזאת היה פסיכי. בעונה הזאת ספציפית, אני הייתי צופה הרבה בזה. וואו, 1 HP. וואו. זה בטוח היה יותר טוב מטקטיקה, שהיה מוריד 5 בתקופה הזאת. לי לא נוח דאבל פעם, אני כן ירים, אני יודע שהרבה אוהבים דאבל פעם. אני טוב עם זה, אני יודע להשתמש בזה. זה לא נוח, אבל כאילו, אם אתה מתאמץ עם זה שבור. זה אינסטינקט, דאבל פעם זה מין אינסטינקט כזה, שלא לכולם יש, זה משהו שצריך... אף אחד לא נולד עם זה, מישהו צריך כאילו... צריך ליצור את זה לעצמך בידיים. אולי זה נשמע כאילו אני מחרטט לכם, אבל כאילו זה אינסטינקט, כאילו להחליף בין פעם לפעם, שנייה אחרי, כאילו גם זה שאתם משחקים, כאילו זה אינסטינקט, זה קואורדינציה, זה כאילו, זה איתכם, זה טבעי לכם, כאילו זה בהרבה דברים בחיים ככה, אבל בדאבל פעם זה מאוד מאוד כאילו, אתה חייב את הקואורדינציה הזאת, אם אין לך אותה, אתה לא יכול להשתמש בדאבל פעם. חודש. אפשר לבנות ככה סקייבייס, נברסיט פעם עשו סרטון, אם מישהו רוצה לדעת איך עושה סקייבייס פה, זה כל הסרטון שלו. נברסיט, יוטיובר שאני מאוד מעריך, יוטיובר שאני מאוד אוהב. הוא כבר לא מעלה, אבל הוא אמר שהוא לא יחזור, אני מאוד אשמח, אני מאוד אוהב לצפות בסרטונים שלו. כן, אחלה של יוטיובר. מהטובים שהיו במדינה. של פורטנייט, כן? אני זוכר אפילו סרטון של נברסיט, זה סרטון שהייתי צופה בו בכמויות. סרטון, כאילו, מה זה, כל יום הייתי צופה בו פעם. סרטון של 100 אנשים. נו, רגע, יש פה איש. בשבע, לא מתאים. איי, סתם, אני חייב לעוף מפה. זה שלו! זה אני חייב לעוף מפה. אני הצלחתי. לא! בסוף מישהו יסתתר לנו. כן, איזה יופי. אז זה היה הכל היום חברים, מקווה שנהנתם. אם נהנתם אני יותר מאשמח ללייק וסאב, תישארו מעודכנים ויאללה, ביי.